שלום לכם. יש מצב שגם אתם כבעלי עסק מרגישים שאתם קצת רצים אחרי הזנב, בעיקר עוסקים בכיבוי שריפות? יכול להיות שבדרך להגשמת החלום אתם מרגישים שנשחקתם, והמחיר האישי שאתם והמשפחה שלכם משלמים הוא יקר מאוד. אם זה המצב חברים, כנראה שפתחתם עסק בלי להבין את המשמעות של העניין. לא תכננתם, לא בניתם אסטרטגיה עסקית ושיווקית. למען האמת זה פחות או יותר כמו לבנות בית אבל בלי יסודות. אבל חברים, אנחנו לא כאן כדי לילל. אנחנו לא מהמתייאשים. להתייאש זה לחלשים. אתם יודעים, כשהמיואש רואה אור בקצה המנהרה, הוא בטוח שזה בא ממשאית שעומדת להיכנס בו. אבל כשאנחנו רואים את אותו האור, אנחנו מתמלאים בתקווה, בחדוות עשייה. תתפלו, אתם לא לבד. מרבית בעלי העסקים הקטנים בישראל הלכו אחרי החלום. כן, חברים, תאמינו או לא, אבל זה יכול להיגמר בטוב. אפילו בטוב מאוד. או כמו שאמר לנו אחד המשתתפים, אתם לא הראיתם לי את האור בקצה המנהרה, אתם הדלקתם לי פרוז'קטור ענק.